2007 או 2008 נראה לי, כשעבדנו יחד על התיק של קומברס, אני אז הייתי במקום אחר, ושלמה הגיע יחד עם טניה ורצי. תכלס אנחנו שני מתחרים שאנשים, תכלס שלמה אמור לבקר את העבודה שלי, יש איזושהי דינמיקה מובנית והתנהלות מהסוג הזה. ואיכשהו כבר בפגישה הראשונה די מתברר שזה לא, לא אמור להתנהל ככה. היו לנו כמה פגישות אחר כך שהאווירה בהם הייתה מאוד מאוד טובה. אני זוכר שהייתי דואג להגיע לפני, ללדת לסופר, להביא לנו שיהיה קצת מעטים, עניינים, שנחמד. ואחר כך הוספנו אחד את השני בפייסבוק ובלינקדאין. וככה נשארנו בקשר כמה שנים עד שמצאתי את עצמי פה. גם כשהגעתי לפה, שלמה עשה לי קבלה שאני מאוד חמה ונעימה ומקבלת. ושוב, זה לא כזה מובן מאליו. מאוחר יותר, גם כן כשנכנסתי לתפקיד של מנהל המחלקה, שלמה זה שהיה תמיד לידי, תמיד זה שבא ועושה את העבודה, ואיזושהי נקודה יציבה שאפשר לסמוך עליה, שאפשר לדעת שתמיד ניתן את הגב שלו ואפשר לסמוך עליו. בגלל זה בשבילי, קודם כל, שלמה בסופו של דבר הוא חבר. אחרי זה, שלמה גם איש מקצוע מעולה. שלמה מטפל ברוב התיקים הגדולים שלנו, תמיד אפשר לדעת שהלקוחות שלו מרוצים, חוזר אליהם בזמן אפס, יודע מה קורה, יודע לנהל תהליכים שהם אינסופיים, שכל אחד אחר פשוט כבר די מספיק. וזה, שוב, זו תכונה שהיא כל הרוגע והשלווה שאתה יודע להקרין על התהליך, זו שמאפשרת לך לנהל את זה בצורה הזו. אז חבר וגם איש מקצוע מעולה, נפגשנו עם המשפחה וכמה אירועים, חלקם מספרים יותר, חלקם פחות. ואני זוכר שדיברנו הרבה בינינו על איזה דינמיקה מדהימה של משפחה חומה, עם כל זה של עבודות שלנו בסוף עבודות תובעניות, אנחנו נמצאים פה הרבה מאוד שעות, פחות שעות בבית, ועדיין לראות את שלמה מסיים מבט של המסכת או המצווה. פשוט מחמם את הלב. אז everything good comes to an end, נכון? אז אני רוצה להודות לך על שלוש הניצבים פה, כל האחרים על קצת יותר שאני יודע של 13 שנה ביחד, פסטי. לא חשוב. אגב, הפגישה הראשונה הזאת באה מן הדת, אבל אני הייתי. לא מתה אחר כך. לא, לא בראשונה. אחרי הגיעה. נכון? כן, כן. זוכר אפילו איפה. זה לא בדיוק, זה חפשו את המטבח. אז אתה פספסת בהמשך, היו פרויקט על המטבח. זה לא, זה לא היה. אז תודה רבה על תקופה מאוד ארוכה. באמת, מה שיש לי לאחל לך, שמקום העבודה הבא שלך, זה כזה שיאפשר לך לשמור על כל התקופות שלך, ועל היכולת שלך לעבוד בצורה הזאת. לעזור, אבל כאילו, בלי, כשעושים ככה, ואז הכל מאחר אחרי, וזה לא קשור. באמת, איפה שתהיה שתוכל לעבוד רגוע ונחת ולהשיג את ההישגים שאתה רוצה להשיג, להגיע לאן שאתה רוצה להגיע. וחצי שנים בדלויט, אי אפשר לעזור לי לעשות קצת חשבון הנפש, אינטרוספקשן קצת, ודווקא הבוקר באוטו שמעתי רעיון מעניין על פרשת השבוע. פרשת השבוע מדברת על עשרת הדיברות, שכולם יודעים, יש שתי הלכות, חמש דיברות ללוח אחד, חמש דיברות ללוח השנייה. והרב דוד פורמן, הוא הציע שאפשר אולי לקשר בין הראשונה ללוח הראשון וראשונה ללוח השני וכן הלאה עד החמישי וחמישי. אז הראשון, אני אשם אבקרך שרציתי יצא מארץ מצרים ולא תרצה. אז זה מובן מה האיזון פה, מה ש...
אנחנו מכבדים, כמו שאנחנו מכבדים את, את האלוהים, אנחנו גם צריכים לכבד חס ושלום ללכת לקיצון לרצח. אז זה מובן. וכשמגיעים לחמישי זה כבר פחות מובן, והחמישי בצד הראשון זה כבד את אביך ואת אמך, ובצד השני זה לא תחמוד, לא תחמוד חמור ריח, לא תחמוד אוטו ריח, בית ריח, אז כמובן הרעיון של הקנאה בבן אדם השני בזולת, אז זו הדיברה האחרונה, והדיברה החמישית זה כבד את אביך ואת אמך, והוא אומר, איך זה מתקשר, מה הקשר בין שתי הדיברות האלו, והוא אמר שאם מישהו מקנא בזולת, אז הוא מרגיש חסר לו, אין לו ביטחון עצמי מספיק גבוה, הוא רוצה להיות בנעליים שלו, הוא רוצה להיות בחיים שלו, וחסר לו, וזה סוג של סתירה בפנים של ההורים שלך. ההורים שלך הביאו אותך לעולם הזה, והחיים שיש לך בידיים שלך זה בגללם. אז קודם כל, אז קודם כל, אני בעצמי מרגיש שאני חייב להודות להורים שלי. כשאני הייתי ילד בן 8-9, הייתי מוכר שוקולדים עבור הבית ספר, ואבא שלי תמיד אמר, אני רואה כבר ילד בן 8, הוא יהיה ביזנסמן בעתיד, לא ידעתי מה זה ביזנסמן, אבל אמרתי, אבא אמר שזה יהיה ככה. אז אני עדיין מרגיש, אני בשנת הילדות לאבא שלי, אבל אני עדיין מרגיש את ההשראה שהוא באמת נתן לי, אבל אני חושב שאפשר לקחת את זה עוד צעד קדימה, שזה ליישם את הרעיון הזה. שלהודות להורים על מה שיש לך בחיים זה בוודאי היסוד המקורי, אבל קח את זה עוד שלב קדימה ולהגיד לא חסר לי כלום בחיים בגלל כל האנשים מסביבי. אני מסתכל על האנשים שעברתי איתם, גיא ומשה והי סנדרס והאנשים שאני למדתי מהם על מחירי עברה, על מיסוי בינלאומי, על איך להיות בן אדם מקצועי, והשיתוף פעולה עם כל האנשים, הצוות מעולה שיש לנו במחירי עברה, החברות הארוכה שיש עם סטפני ועם משה ועם, כמו שגיא אמר, אפילו עוד כשהיינו מתחרים, אז הדברים האלו תורמים לחיים שלי לפחות. אני יכול ללמוד מהרעיון הזה של פרשת השבוע, איך זה מתקשר לעולם המקצועי, שהחיים שלי שלמים ואני לא מרגיש שום דבר חסר בגלל מה שאני יכול לקבל מאנשים אחרים. אז אני רוצה לקחת דקה ובאמת כאילו להעריך את כל מה שכולכם תרמתם לחיים האישיים שלי, לחיים המקצועיים שלי. אני באמת נהניתי כל יום, כל יום שכן הגעתי למשרד, נהניתי מאוד לראות אתכם, לעבוד איתכם. היו פרויקטים כיפים, היו פרויקטים פחות כיפים, אבל בסך הכל למדתי המון והרגשתי באמת בתוך המשפחה של דלויט. גם בארץ, גם בנטוורק הגלובלי, ותודה רבה. שרון, אני תמיד מדבר בעברית ובאנגלית, אז בעלי השפקה להגיד, באמת הולכים אחורה הרבה שנים, והכרנו אחרי זה שנים, כאילו לא נפגשנו, ואז נפגשנו פה מחדש, שחזר פנוחו לדעתי, ובאמת היה לי עונג לעבוד איתך על הרבה דברים, שרוב הדברים שעבדנו עליהם היו מאוד מעניינים, דברים שעבדנו עליהם ביחד, לכל אחד יש פה פחות מעניינים. כשעבדנו ביחד נראה לי שזה היו דברים מאוד מעניינים, באמת היה כיף, כמו שגם גיא אמר, גם בפן המקצועי וגם בפן האישי, ובאמת שיהיה רק בהצלחה איפה שתצליח, ואני בטוח שנשאר בקשר. תודה רבה.